תודה, פרח. בבקשה. אז אנחנו היום, אולי גם נגיע לשטריגלר להמשך קריאה, אבל אנחנו נתחיל בדיון על התפקיד של עם, של המושג הזה עם, אצל 3-4 הוגים, שהם גם סופרי יידיש. המושג עם אצל שטריגלר, המושג עם אצל קצטניק, כן? והמושג עם אצל נוח הררי, לפי הרבע שעה שהוא דיבר בהיכל מנורה, אני אנסה לתמצת באופן נאמן עד כמה שאני מסוגל את מה שהוא אמר, כי הבעיה שלנו במדינת ישראל היא מה אנחנו עושים מול העובדה שיש כאן בארץ ישראל עוד קבוצת אנשים שמגדירה את עצמה כעם, היא מגדירה, לא אנחנו, שונה מהעם היהודי. והעוקץ, הבעיה הגדולה, נמצאת בסיסמה שאנחנו שומעים כיום בעולם, From the sea to the river, Palestine free. אלה לא רוצים לדעת את העובדה שיש כאן עם יהודי. אבל נוח הררי, ברבע השעה שהוא דיבר, אמר גם שדבר דומה קורה אצל היהודים, שהיהודים לא רוצים לדעת שיושבים בארץ ישראל אנשים שמגדירים את עצמם כעם אחר. והשאלה לפי דעתי היא לא מה קרה בעבר, חשבונות של העבר זה דבר שלא יוצאים מזה ואפשר עד אין סוף לעשות חשבונות. השאלה הגדולה והחשובה באמת זה מה עושים בעתיד. איך מסתדרים לחיות בארץ ישראל כשיש קבוצת אנשים שמגדירים את עצמם כעם אחר מהעם היהודי. ואת זה נוח הררי העמיד בכל חריפותה את הבעיה, שאלה אומרים האחרים לא צריכים להתקיים, ואלה אומרים האחרים לא צריכים להתקיים. ואני רוצה להגיד שהילל צייטלין, האבא של אהרון צייטלין, שזוכה בימינו לחוקרים מאוד רציניים, הילל צייטלין בכתבים שלו בראשית המאה ה-20
הוא דיבר על שני פרמטרים שמאפיינים את העם היהודי. פרמטר אחד, הוא אמר, זהו הסבל שיהודים סובלים כיהודים במשך דורות, בכל הדורות, ואנחנו יודעים את זה יפה מאוד גם בימינו, עם מה שקרה בשביעי באוקטובר, שנה שעברה. הסבל הזה במשך דורות אצל היהודים הוא קונסטנטה קבועה, דבר קבוע שמשפיע על אופי העם הזה. ויש עוד פרמטר חשוב, וזהו החלום שהעם היהודי חולם לגבי עתיד אחר. הסבל והחלום כמאפיינים עמים שונים. אני אומר, תגידו לי מהו החלום של העם היהודי, ויגיד לכם מיהו העם היהודי. החלום כשאיפה לעתיד אחר הוא ראי של השאיפות, כאשר הסיסמה From the river to the sea, Palestine free, זהו חלום של אנשים שלא רוצים לראות שום עם אחר על אדמת מדינת ישראל, וזהו כמובן עניין לא ריאלי, כיוון שהעם היהודי חי פה ויחיה פה על פי עצם הגדרתו כעם יהודי. אני מקווה שהעם היהודי שחי במדינת ישראל לא חולם על ארץ ישראל רק בידי העם היהודי, ושאנחנו מכירים בעובדה שמבחינה היסטורית ובעתיד יש פה קבוצות אנשים שהם עם אחר, ועם זה אנחנו צריכים להסתדר ולחשוב איך בונים את העתיד. דניאל איתנו. שלום דניאל. שלום. והילל צייטלין, האבא של אהרון צייטלין, ראה בסבל של העם היהודי במשך דורות דבר קבוע שמשפיע על אופיו של העם היהודי. והסבל של היהודים כעם, כפי שאנחנו יודעים, לא נגמר גם בימינו. אני לא נכנס
כרגע לאידיאולוגיות השונות של מפלגות של יהודים במדינת ישראל. מה שאני מעמיד במרכז השאלה לגבי העתיד, לאור הנאום של נוח הררי לפני כמה ימים בהיכל מנורה לפני 6,000 אנשים, זה איך אנחנו כיהודים צריכים להסתכל על העתיד שלנו בארץ ישראל. איך הוא מסביר את העוינות? מה אתה שואל, דניאל? איך הוא מסביר, או אתה מסביר את העוינות של האומות, אפשר להגיד בכל ההיסטוריה, נגד היהודים? בנאום של נוח הררי ברבע שעה, זה היה רבע שעה בהיכל מנורה, הוא בכוונה איננו מתעסק בעבר. בנאום שלו מה שהיה חשוב לו, זו הבעיה העומדת בפני היהודים כיום לגבי העתיד. כי מי שמתעסק בהיסטוריה של העבר, אני אומר, כאילו נכנס לבוץ שממנו הוא לא יצא אף פעם. אבל זה לא רק רגע, תן לי לגמור. מה שחשוב בנאום של הרבי באותה רבע שעה, זה מה אנחנו עושים עם הבעיה בעתיד. וברבע שעה הזה הוא לא דיבר על העבר בכלל. כי הבעיה בוערת, זה לא החשבון של מה שעשו לנו, אלא הבעיה בוערת היא איך אנחנו כעם יהודי מתכוונים לחיות את העתיד על אדמת ארץ ישראל. ואני לדעתי, ולא רק לדעתי, עוסקים יותר מדי בעבר ומעט מדי בהסתכלות איך אנו צריכים לבנות את העתיד בארץ ישראל. עכשיו, התחלתי היום לדבר על נושא שאנחנו צריכים לגעת בו כדי לברר לעצמנו איפה אנחנו עומדים כיהודים, והנושא הוא מה זה עם. האם בימינו בעולם יש עמים שכל עם אופייני לעצמו ושונה מעמים אחרים, או כמו שאמרה אותה קרובה שלי, מה לי יהדות, מה לי יהודים, אני אשת העולם הגדול. השאלה היא שאני שואל, האם בימינו יש באמת אנושות אחת כללית שאדם יכול להזדהות איתה ולוותר על אפיון של עצמו כחלק מעם מסוים?
וזוהי שאלה לדעתי מאוד מרכזית וחשובה. בניסוח אחר, האם כל אדם כיום שחי בעולם רואה את עצמו קודם כל כחלק מהאנושות הכללית, או רואה את עצמו קודם כל כחלק מעם מסוים עם תרבות מסוימת, כחלק מעם שהוא שונה מעמים אחרים? ורה, מה את אומרת? ורה? סליחה? מה את אומרת, ורה, על השאלה שלי? אני אגיד לך, מיוחד לגבי יהודים. כן. יהודים יכולים לחשוב שהם בני אדם של כל העולם, יש כאלה שהתנצרו, אולי יש כאלה שהתאסלמו, אבל לכל העמים האחרים בעולם שלנו, הם תמיד יהיו יהודים. זהו. אז כן. כל אחד יכול להרגיש בשבילו, אבל מבחוץ ייתנו לו להבין מתישהו מי הוא. אז מה שוורה אומרת, הוא שייך. ורה, מה שאת אומרת הוא, לא משנה מה שיהודים יעשו, העולם יסתכל על היהודים כשייכים לעם אחר. זה מה שאת אומרת? כן. אוקיי. אימי, מה את אומרת? Well, את רוצה שאני אנסח את השאלה שוב? לא, אני הבנתי. Trying to get my thoughts together. I mean, I agree with Vera, for one thing. I guess, I feel that I have changed since October 7th. כן. October 7th, I've been traumatized. And so before October 7th, it was, I always felt Jewish, and I didn't want there not to be, I like diversity, I think it's a good thing. Makes life interesting. I used to be more open and more optimistic or something. And I find that, since October 7th, I can't help it. I can't help how I feel. I just feel more hopeless and more insulated. I'm trying to not become a person that I don't want to become. I'm trying, but it's really hard now. You don't want to become a person which what? That I don't want to be like. I don't want to be closed, and I don't want to be suspicious, and I don't want to be negative. But it's harder now. I can't, I'm a little different. And I try to push back against that in myself, but it's harder now. Yeah. דניאל, מה אתה אומר לגבי הרגשה של אדם שחי בעולם הזה? האם הוא קודם מרגיש כחלק מאנושות, או הוא מרגיש קודם כחלק מעם מסוים? אני חושב שמה שוורה אמרה שזה... ותדבר קצת יותר גבוה, אני לא שומע. כן. אני חושב
חוץ מהיהודים, כל העמים, יכול להיות שהם יכולים להרגיש חלק מהאנושות ולא שייכים לאיזה עם זה או אחר. אבל כמו שוורה אמרה, אני מסכים איתה, ליהודים זה לא. כי יהודי, הוא מרגיש, הוא לא מרגיש, הוא טוען שהוא לא יכול לטעון מה שהוא רוצה, אבל באיזשהו מקום הוא מודע מהזהות שלו, והאחרים גם יודעים שהוא יהודי, וזה אומרים זהו, אין מה לברוח מהדבר הזה, אם כבר רוצים לברוח, וככה אני חושב. אני רוצה לשאול אתכם, לאור מה שאתם אומרים, מדוע אתם חושבים שהיהודים נתפסים או רואים אותם תמיד כמשהו שונה ומובדל מימים אחרים? ורה. ורה, שמעת? כן. כן. פשוט עמים חוץ אחרים. מאנטישמיות, אני לא מדבר על אנטישמיות. אני לא אומרת שזה... למה יהודים נראים שונים? למה נראים שונים, או בעיני למה... עמים אחרים. רגע, או למה נותנים להבין להם שהם יהודים? אותו דבר, כן. מה השאלה? תדייק אותה בבקשה. השאלה היא, מה יש ביהודים שמוציא אותם מכלל האנושות כמו כולם, והופך אותם למשהו מיוחד כעם מיוחד? אני חושבת ששורשים לזה נמצאים בזמנים עתיקים. כמו למשל? טוב, כאשר יהודים... תדברי למיקרופון יותר גבוה. כן, כאשר יהודים יצאו לגלות, הם רצו לשמור על העם שלהם, ואולי ברובם הם היו דתיים, אולי לא, אבל בכל זאת הם היו מה שנקרא זימים, מיעוטים בארצות אחרות, ואיך מתייחסים לאלה שבאו מבחוץ. אז תמיד לא היו כל כך שמחים להם, לפחות מההתחלה. והם היו שונים. הייתה להם מסורת משולהם, הם גרו במקומות שנתנו להם לגור. אחר כך היה גם, לא נתנו להם לקבל חינוך. זכויות. לא היו להם זכויות כמו לבני אדם שגרו במדינה, כאילו, לאן שהם ברחו. לא נתנו להם לעבוד בכל העבודות, וכזה, זהו, זה היה מההתחלה. בגירוש ספרד זה עוד יותר התחזק, וזהו, אין על מה לדבר. יהודים תמיד היו שונים, לא היה להם מדינה שלהם, ובגלל זה הם היו עם מוגבלי זכויות. השאלה, ורה, השאלה היא,
הרי היהודים יכלו להתבולל ולהפוך לחלק מהעמים שבהם חיו, אבל הם שמרו על זהות משל עצמם. מה נתן להם, ליהודים, כוח לשמוע על זהות עצמית שונה? זו השאלה. אפילו אלה שרצו לוותר על זהות כן שלהם, לא נתנו. הם היו אנשים זרים, ואנשים שגרו במדינה לעם השורשי, כאילו, של מדינה מסוימת, הם לא קיבלו אותם, כמו בגרמניה, נגיד לפני מלחמת העולם השנייה, הם, המון יהודים חשבו שהם גרמנים לכל דבר. הם חשבו, אז מה? נתנו להם להבין שזה לא ככה. זאת לא אומרת שכולם היו שם אנטישמים, היו הרבה נישואים מעורבים, וטוב, בן שלי עובד ביד ושם, אז הוא, שם כתוב גם על אלה, בואי נגיד, על נשים שלא יהודיות, שהלכו מכונות השמדה, לאושוויץ, לבוכנוולד, הם הלכו יחד עם היהודים, כי הם רצו להיות יחד עם בני זוגם. אז זהו. אין על מה לדבר. יהודי הוא תמיד יהודי. וזו השאלה שאני שואל כדי לדייק עוד יותר. מה עושה יהודי לתמיד יהודי בשונה מאנשים אחרים? זו השאלה. אימי, מה את אומרת? I think a lot of it is what Vera said. But I also think about like the Marranos in Spain who converted outwardly, but they continued to practice as Jews. So I think it was, partly influence of the outside world that wouldn't let them stop being Jews, and partly their own tenacity holding on to being Jews, I guess. But there's just something very strange about anti-Semitism. It's just it seems so unique to me that no matter where in the world, it's just so strange. I don't know why. So my question, I would formulate it otherwise. What is the glue which keeps the Jews together as Jews without being assimilated? What is the quintessence of being a Jew which keeps them to remain Jews? דניאל, מה אתה אומר? מבחינתי יש שני זוויות שונות. אחד זה כמו תדבר קצת יותר גבוה שנשמע. לדעתך יש מה? זוויות לראות את הדבר הזה. אחד מהם הסוציולוגית או היסטורית, שכמו ורה אמרה, נכון שלא התבוללו מכיוון שלא רצו אותם, או שהם לא רצו להתבולל, אבל זה סיבה היסטורית ואפשר להגיד אולי סוציולוגית, משהו כזה. והסיבה השנייה שלא כולם מסכימה, זה איזשהו קשר כמובן עם הבורא עולם, אם אתה מאמין בזה, אם אתה, לא אתה ספציפי, מי שמאמין הוא לא מאמין. מי שמאמין שאנחנו עם נבחר מהקדוש ברוך הוא, כמו אומרים, אז זו יכול להיות הסיבה, אבל כמובן זה נושא אחר, אפשר להגיד ככה.
מה שדניאל אומר בסיבה השנייה, לדעתי זהו דבר מאוד מאוד מעניין וחשוב. אם אני הבנתי מה שדניאל אומר, זה שהגלו, הדבק, שהחזיק את היהודים כאומה מיוחדת, זו הייתה האמונה בקדוש ברוך הוא, האמונה באלוהים, שבאה לידי ביטוי בסידור ובאורח החיים היהודי יום יום ובחגים. האמונה הזאת שלעולם יש מי שמנהיג אותו, והמנהיג הזה נקרא אלוהים, והוא מושג אבסטרקטי שאי אפשר לגעת בו, אבל אפשר להאמין שהוא קיים. זה הדבק, דבק האמונה בכוח עליון, שעשה ועושה את היהודים שונים מימים אחרים. במילים אחרות, אני חושב שדניאל פה נוגע במה שאני הייתי קורא, שבכל עם, בכל תרבות מיוחדת, יש בבסיס של אותה התרבות מיתולוגיה שלמה, סיפור שלם איך העם נוצר. ואפילו שלא דניאל ולא אני ולא אתם לא הייתם בהר סיני ולא הייתם כשהעם היהודי קם כעם, הסיפור המיתולוגי הוא הבסיס, הסיפור הבסיסי שבונה את הזהות שלנו כיום, על פי הסיפור של ההתחלות של העם היהודי. לדעתי אסור לזלזל במיתולוגיה בכל עם ועם. ליוונים יש מיתולוגיה שלהם, ליהודים יש מיתולוגיה משלהם, ובסיפור המיתולוגי של הולדת עם, יש לנו כל האלמנטים של סוג האידנטיטי, הזהות של אותו עם. ולכן, כשאנחנו קוראים את התנ"ך כדוקומנט הבסיסי של הזהות היהודית, אנחנו מקבלים סיפור מיתולוגי איך נעשינו יהודים. והסיפור הזה בונה את הצורה איך שאנחנו רואים את עצמנו כיום כיהודים. איך אומרים בארמית? לאו מילתא זוטרתא היא, זה לא דבר קטן ולא דבר זניח, הסיפור איך היהודים נעשו לעם. כי בסיפור הזה יש אלמנט של עבדים שהפכו לאנשים חופשיים, יש אלמנט של זיקה ישרה
לאלוהים, לאמונה באלוהים. יש 10 הדיברות, כללים איך יהודים צריכים להתנהג, מכבד את אביך ואת אמך ועד אל תגנוב, ואל תחמוד באשת רעך. כל האלמנטים האלה הם עמודים שעליהם נבנתה הזהות היהודית עד ימינו. והחינוך היהודי דאג ומנסה לדאוג בימינו לחזק את האלמנטים של הזהות היהודית המיתולוגית. המיתוס של עמים אחרים הוא שונה, ולכן גם התרבות של עמים אחרים היא תרבות שונה. אני לא מסכים עם המושג הזה מיתולוגיה, אבל אפשר להבין את זה ככה, בסדר. כשאתה אומר, דניאל, שאתה לא מסכים עם המושג מיתולוגיה, לא, במקרה הזה, במקרה הזה. מה? במקרה הזה של מי שמאמין, אז כמובן, מאמינים או לא מאמינים, אבל מי שמאמין, הוא תופס את זה כמיתולוגיה. בסדר, אז זהו. מיתולוגיה במובן לא של סיפורים בדויים, אלא מיתולוגיה במובן של סיפור בסיסי שעליו בונים את הזהות היהודית. סיפור, המילה סיפור איננה מילה לא חשובה. המילה סיפור איננה אלמנט פיקטיבי. המילה סיפור אומרת שכדי לתת משמעות לקיום שלנו, אנחנו חייבים לספר איך נעשינו לעם. והצורה איך שאנחנו מספרים, ככה אנחנו בונים את המודעות שלנו. כל מודעות לכל דבר בנוי על סיפור שאנחנו מספרים לעצמנו. וסיפור שאתה מספר על ההתחלות שלך כעם, הוא בסיס מוצק וחזק, שעליו אתה בונה את האידנטיטי שלך. המילה סיפור זה לא מה שאנחנו מבינים היום, דבר שאתה ממציא ואין לו שום אחיזה במציאות. להפך, הסיפור המיתולוגי הוא העוגן, הוא הבסיס המוצק שעליו עם בונה את דרכו בחיים. למילה סיפור יש 2 מובנים. או דבר שלא היה ולא נברא, כמו בימינו, דבר שאתה ממציא, או סיפור כהנחת היסודות התודעתיים שמסבירים איך נעשית לעם. בעצם הדרך איך שאתה מספר לעצמך איך נעשית לעם, זה מה שאתה לוקח כבסיס לאמונה שלך בעצמך. במילים אחרות,
בהיסטוריה של ההגדרה של המילה סיפור יש שני אספקטים. או דבר שאתה ממציא שלא היה ולא נברא, או דבר שאתה ממציא, כי לא היית כשהתחלת להיות עם, אבל זה הופך לבסיס המוצק, שעליו אתה בונה, וממשיך לבנות את הזהות שלך. הרי הסיפור, המילה סיפור, בא מהשורש לספר, ולספר זה מה היה ומה היה אחר כך ומה היה אחר כך. אנחנו לא יודעים באמת, כי לא היינו בהתחלות, ולכן אנחנו חייבים לבנות לעצמנו מסגרת עובדתית שמספרת איך נעשינו לעם. והמסגרת העובדתית בסיפור המיתולוגי, זה הופך לבסיס של תרבותנו. והתנ"ך הוא המסמך המיתולוגי שמספר את הסיפור איך היהודים נעשו ליהודים. סיפור ומיתולוגיה, אני לא יודע אם זה בדיוק אותו דבר, אבל... לא שומע, דניאל, מה אתה אומר? אני אומר סיפור ומיתולוגיה, אני לא יודע אם זה בדיוק אותו דבר, אבל במיתולוגיה יש את המילה מיתוס, אם אני לא טועה, ומיתוס זה משהו... מיתוס זה סיפור. אני חושב שההסבר היווני של המילה מיתוס זה סיפור. נכון, אבל המשמעות... טוב, אני רוצה להתווכח על כל הזה, זה נושא מורכב, אבל אפשר, מה שאתה אומר, אפשר להגיד את זה ככה, בצד השני, מי שמאמין, הוא לא רואה את זה לא כסיפור ולא כמיתוס, זהו, בסדר. כן. כאשר מרדכי שטריגלר נותן שם למאמר שלו, הפולק מתפרגצי, עם עם סימן שאלה, אני חושב ששטריגלר רוצה לרמוז שהעם היהודי בימינו, הרי הוא כתב את זה ב-1958, בכותרת כזאת, שטריגלר רוצה לרמוז שהפולק, עם יהודי עם סימן שאלה, זאת אומרת, יש צורך להגדיר מחדש מה זה עם יהודי. למה יש צורך להגדיר מחדש? כי בימינו במאה ה-20 צריך מילים אחרות כדי להסביר מה זה עם. ואנחנו באמצע הקריאה, ואם אני לא טועה, שטריגלר לא אומר שהעם היהודי הוא אחר, אבל הוא כן אומר שאנחנו צריכים לחפש דרך להסביר מהותו של העם היהודי במונחים של ימינו, על בסיס התרבות שלו מלפני דורות רבים.
ואני חושב שאנחנו נמשיך לקרוא עכשיו, כן? השעה 6:45. כן. ורה, תעלי על האקרן את העמוד שבו אנחנו קוראים שטרינגלר. בסדר? כן. באיזה עמוד אנחנו, באיזה שורה? רגע. I think we're just at the end of Dalit. Is that right? מה את אומרת, אימי? The end of Dalit, almost כן. Hey. הסוף של פרק כן. ד'. כן. כן. המשפט האחרון בעצם. המשפט האחרון בפרק ד'. כן. בבקשה, ורה, תקראי את המשפט האחרון. כן. רגע, אתם רואים? כן. כן. שאני אקרא? כן. אוקיי. Jeder was predicat nahe Jeder was predicat kuf taf tet kuf tet predict Jeder was predict, כן? nahe mit der Deklaratie Kartel, Deklaracja Kartel. Kartis deklarative. I think you skipped a line. Jeder was predict, מה המילה הבאה? Nahe Reformen. Nahe mit der Deklaracja Kartel. מה זה קרטל? כרטיס דקלרטיבי, משהו כזה. תמשיכי. אבל I think you skipped a line, Vera. דילגת על שורה. מה? רגע. דילגת השורה? Jeder was predict. זה. Nahe Reformen. טוב. Jeder was predict, nahe Formen. רפורמן. רפורמן? כן. אצלי משהו דקלרציה קרטל. אצלי. לא, זה כנראה, יש שם, אולי אימי תנסה לקרוא אצלה בטקסט, כן? אימי, סליחה, אימי, את קוראת טקסט שאנחנו קיבלנו ב-PDF, או מה שקיבלנו בוורד? רפורמן oder טוב, בסדר. let me see. No, it's the same, אותו דבר. תקראי אימי בטקסט שלך. Okay. Jeder was predict neue Reformen oder Jüdischkeit, was man kann der Griechen mit der Deklaratia Kartel, wird damit bloß legalisieren asa tragikomischen Spaziergang hin und zurück, was viele christliche Missionären und Neshama-Fanger
von leichter Wog haben es nicht Gurs gewinn. Goires gewinn. Oh, okay. I have a resh. Gurs. אני אנסה לתמצת את התרגום, לא לתרגם מילה במילה כדי לא לסבך את זה. אוקיי. ושטיגלר אומר ככה, ידר וספריידיקט, כל אדם שמטיף, כן, שמצהיר על רפורמות חדשות, למעשה לא מחדש שום דבר, זה בקיצור. עכשיו, אימי תקראי עוד פעם את מה שקראת קודם ביידיש. Jeder, was predigt neue Reformen oder a Jiddischkeit, was man kann der Griechen mit der Deklaratiekartel, wird damit bloß legalisieren als tragikomischen Spaziergang hin und zurück, was viele christliche Missionären und Neshama-Fanger von leichter Wog haben es nicht Gors or something given. גוירס גוון. Okay. אני לגרוס, to formulate. אוקיי, אז אני שוב מתמצת את המשפט הארוך הזה. שטריגלר אומר, כל מי שידר איינר, פוסביל דקלריר נאי רפורמן, רפורמות חדשות, על ידי הצהרות, declarations, לא על ידי מעשים, אלא על ידי declarations, הוא לא ישיג שום דבר. זה יהיה רק עניין קומי, לנסות לשנות את ההתנהגות היהודית על ידי declarations. מה זה קרטל, המילה הזו? קרטל זאת אומרת דקלרציה כתובה. כן? וכל מי שכותב איזה דקלרציה, ובזה הוא רואה שהוא חידש דבר בעם היהודי, זה טרגיקומי, זה לא יביא לשום דבר. אימי, המשפט הבא. Das Abteilen voller Israel-Bürgerschaft von jüdischer Angehörigkeit kann Rativen Medinas Israel von nicht wenig schwerer Situations. אוקיי, עכשיו נתרגם מילה במילה. 2-3 מילים ביידיש. אימי? Das Abteilen voller Israel-Bürgerschaft. כן, Abteilen von Israel-Bürgerschaft. To separate, Abteilen, מהאזרחות הישראלית. To do a separation from אזרחות ישראלית. תמשיכים. I don't think I said von, I said fuller. Das Abteilen voller Israel-Bürgerschaft. To separate. אזרחות ישראלית מלאה. Right. Von jüdischer Angehörigkeit. מהתייחסות יהודית. זאת אומרת, לעשות separation בין אזרחות יהודית להשתייכות יהודית. כן? Like belonging? Right, okay. Like belonging. Can Rativen Medinas Yisrael von יכול להציל
את מדינת ישראל, הלאה, von nicht wenig schwere Situations. יכול להציל את מדינת ישראל מסיטואציות רבות בעייתיות. זאת אומרת, מה ששטרילר אומר, אם אני מבין שצריך להפריד בין אזרחות ישראלית, הצד הפורמלי של בירגרשאפט, של אזרחות, לבין השתייכות יהודית. המשפט הבא. Ich der Mann sich kurios von a gewissen Konzentrationslager. כן. What am I reading here? Ich der Mann sich... שטריגלר אומר, I am remembering a curious, curiosity from a concentration camp. In unser jüdischen Barak hat man אז הוא אומר, עכשיו הוא מספר סיפור. בברק, בצריף היהודי, איפה ששטריגלר היה בקונסנטריישן קאמפ, מה קרה בצריף היהודי הזה, כן? hat man reingesetzt משומד. הושיבו בתוך הברק היהודי בלאגר, משומד, יהודי שהתנצר. תמשיכי. Widersteiger haben in die verbitterte Jeden ausgemitten. Widersteiger, כפי שנהוג, כן? אז היהודים האחרים, אומנים אויסגמית, לא רצו לפגוש אותו, לא רצו לדבר איתו. Aber hat sich dafür gewollt anwerfen mit seiner Gesellschaft. Aber hat sich gewollt dafür מה anwerfen, אבל הוא היהודי המשומד, דווקא רצה להתחבר ליהודים האחרים בברק. Weil die paar Jeden wollte geblieben einsam. כי die paar Jeden בלי להשתייך ליהודים המעטים בברק, וולטר geblieben einsam, הוא היה נשאר בודד, ללא עזרה, ללא חברה. Wenn das ihm nicht gelungen, כאשר הוא לא הצליח להתחבר ליהודים בברק, כי היהודים בברק לא רצו לדבר איתו, מה קרה כשזה לא הצליח, כן? hat von Großkass ausgeschrien. אז הוא צעק מרוב כעס, שהוא לא מצליח להתחבר ליהודים, מה הוא צעק? Ich bin ein besserer Jid für euch alle. אני יהודי יותר טוב מכם. ככה הוא צעק. כן. Das hat dann ausgesehen bei uns, jünglich beim Schwell von Leben, wie ein wilder Paradox. כן. זה נראה לנו הילדים הצעירים בהם שוול פון לבן, אז שטריגלר היה צעיר, וזה נראה לו הצעקה הזאת, הווילדר פרדוקס, פרדוקס לא הגיוני, שהיהודי הזה אומר שהוא יהודי טוב מהם. נמשיכי. Aber faktisch hat jener Mischumet von Polen
vertreten eine ganze Schicht von Obtrinike Jeden. כן. Aber אומר שטרילר, faktisch אבל ינר המשומד הזה, שהוא היה מפולין, עוד פרטרטן, הוא מייצג, הוא ייצג שכבה שלמה של יהודים מומרים. הלאה. Gewinn a Gestalt in Zionism, was is ad hayom gur stark verherrlicht. מה? Verherrlicht? לא. פי א' ריש. Hey ein Reish Lamed ein. Hey ein verherrlicht. כן. כן. אז הוא אומר שאותו יהודי משומד ייצג בציונות שכבה שלמה, כן, שהייתה מכובדת, verherrlicht. הלאה. Aber sein Ben Yochid hat sich etliche Mal übergeschmat. אבל הבן יחיד שלו, אם אני מבין, הבן שלו, הרבה פעמים החליף את הדת שלו, הלאה. Wenn Jeden haben ihm genommen ausmeiden, כאשר יהודים התחילו להתרחק ממנו ולא לפגוש אותו, כן? hat euch genommen Schreiben zu allerlei Yeridim. Was hat zu allerlei Yeridim? ירידים? Yeridim. או ידידים? I think it says Yeridim. I think he's talking about, he said something before about Zionism. Is he making an analogy? Maybe. אז אותו, כשלא רצו לפגוש אותו, הוא התחיל לכתוב לכל מיני ירידים. הלאה. Was hat man zu ihm? Was hat man zu ihm? הוא כתב ואומר, מה יש להם נגדו? למה כולם נגדו? הלאה. Ist ein Christ, Leuten glauben, aber ein Jid, Leut der Nationalität. הוא נוצרי על פי האמונה, כי הוא השתמט, אבל הוא יהודי לפי הלאום. הוא נשאר יהודי לפי העם שלו, אבל נוצרי לפי האמונה שלו. זה מה שהוא טען, המשומד הזה. משפט הבא. In jenen Zeiten ist noch nicht gewesen kein Medinas Yisrael. באותו זמן עוד לא הייתה מדינת ישראל, כן. Und Mem Yud Lamed Aleph. Mem Yud Aleph Lamed. No, Lamed Aleph. Base Mem Yud Lamed Aleph. Bemela? Bemela, כן. Bemela is nicht möglich gewesen. Oh my goodness. Und Bemela ist nicht möglich gewesen, ma? Zu schaffen von einer Stellung kein ernst Problem. כן. אז אומר שטריגלר, כאשר המשומד אמר מה שהוא אמר, לא הייתה מדינת ישראל, ולכן לא הייתה אפשרות
אני אומר להפריד בין האזרחות במדינה לבין הלאומיות של אותו משומד שרצה ואמר שהוא נשאר חלק מהעם היהודי. המשפט הבא. Was wollt aber gewinn, wenn er verheiligter Nomen kommt in der heintiger Medina und will bei ihr durchsetzen sein dosigen Prinzip. כן, אז אומר שטריגלר, אבל מה היה קורה בימינו כשיש מדינת ישראל, כשמשומד כזה בא למדינת ישראל? סליחה, מי מדבר? אימי, מי דיבר? I'm not sure. טוב, זה מפריעים לנו. אולי ורה? אני ממשיך לתרגם ואומר, שטרינגלר אומר, אבל מה היה קורה בימינו כאשר משומד כזה בא ומנסה להפריד בין האזרחות לבין הלאומיות שלו. משפט הבא. Zu liebnationalen Covid turm efter dem Nomen nicht der Monen. אומר שטריגלר, בנטור דם נומן נישט דר מולן, אולי אסור להזכיר את השם של אותו משומד בשל הכבוד הלאומי, אבל, תמשיכי. Aber wer es stößt sich an, kann sich euch vorstellen, in welcher Verlegenheit Medinas Israel wollt gestellt geworden. כן, אז את השם של אותו איש אפשר להגיד, אבל אפשר לדמיין שאילו הייתה מדינת ישראל אז, היא הייתה אינה פרלגנהייט, במצב בעייתי, שמישהו רוצה להפריד בין הזהות האזרחית לזהות הלאומית. המשפט הבא. Euch in England is given a zionistischer Minig, was is Kleinheit. פשוט כל הזמן יש. מי נכנס לנו באמצע? כן, אימי. Euch in England is... Euch in England is given a zionistischer Minig, was is Kleinheit abgeschmackt geworden und auf der Älter sich noch einmal geschmackt. כן, אז גם באנגליה היה מנהג ציוני, שאם אני מבין מה שכתוב, שמישהו כילד קטן השתמט, וכשנעשה אדם מבוגר, חזר בו. כן. Hat aber ernst getracht von Alia und כן. Alia und I'm not sure of this word. Und wird nicht sein Tod, wollte geschaffen ein ähnlich Problem. אוקיי, אז מדבר פה שטריגלר על מישהו מאנגליה, שחשב לעלות, כן? אחרי שהוא חזר מהשמט שלו, ואילו הייתה אז מדינה, אז הוא היה יוצר בעיה. כן, זה הכל תיאורטי,
המשפט הבא. Tell Jungeleit von Israel meinen als sie Antdecken Amerika beim Fordern, als euch Menschen von anderer Emunas sollen unerkannt werden wie viele Jiden. אוקיי. אומר שטריגלר, יש במדינת ישראל אנשים צעירים שדורשים שיכירו גם בלא יהודים, כן? במדינת ישראל כיהודים. כן. Aber solche Prediger, solche Prediger? כן, solche Prediger, אבל צעירים כאלה שדורשים שיכירו לא יהודים כיהודים במדינה, כן? haben nicht gefällt in aller Zeiten. לא היו חסרים בכל הזמנים. Viele in unser Dor ist gewinn in Europa azamin jiddisch-christlicher Ratzai? יידיש-קריסטלכר מה? Ratzai? אותיות רש? Aleph, Tzadi, zwei Juden, in quote. צבי יוד ומה? And the word in quotes, quotation. רצי? Let's see what happens. V Paul Levertov. כן. Was hat das Stickelzeit euch gehabt sensationelle Hashpa'a auf so bekannte Jiden. אפצו? auf so bekannte Jiden. פול לברטוב מוזכר בשמו שהשפיע זמן מסוים על אנשים ידועים, כן? Mit derselber jüdischer Christlichkeit ist gekommen יהדות נוצרית, שיכירו נוצרים, כאלה שעברו לנצרות, כיהודים, כן. Ist gekommen ken Yisroel a gewisser Oberrav von Bulgaria. Von Bulgaria. אז בא לישראל איזה רב מהונגריה, כן? Und euch hat mitgerissen a Zoll Nefoshes. וגם הוא משך מספר של נפשות. Wir kennen euch die österliche Geschichte von אנחנו גם מכירים את ההיסטוריה המוזרה. Geschichte from katholischen Mishumet, bekannter Sculptor von Frankreich. Sculptor von Frankreich, was hat sich bis sein
letzten Tag gehalten für nationalen Jid. כן, זאת אומרת סקולפטור מצרפת, שראה את עצמו כיהודי לאומי, אף על פי שהוא כנראה היה משומד. כן. Es ist American. סופק. That's it. Sofik nicht. Als die Beziehung zu Meshumadim Bechlal hat sich in Medinas Yisrael stark geändert. אין כבר ספק, אומר שטריגלר, שהיחס למשומדים במדינת ישראל hat sich stark geändert, השתנה מאוד, כן? Soll ungesehene Menschen von verschiedenen Ländern, מספר אנשים מכובדים, ungesehene, מספר אנשים מכובדים מארצות שונות, welche haben einmal ausgebeten das Rendel. Das was? Rendel? רנדל, שפעם הם שינו את המטבע, זאת אומרת שהפכו לנוצרים, כן? Sind hingekommen zu Gast und aufgenommen geworden mit die schönsten Kibbudim. באו למדינת ישראל כאורחים והתקבלו עם הכיבודים הכי יפים. Das hat sich schon eingebürgert in einem Yisrael-Steiger und es wollte sei wie spät gewesen zu verführen הוויכוח. אז לקבל בסבר פנים יפות אנשים כאלה מחוץ לארץ שבאו לביקור, הפך לדבר רגיל במדינת ישראל, ואין טעם לדון בזה הלאה. Ist es nur eine Frage von Geschmack? זה רק שאלה של טעם, טעם טוב או טעם רע. Dazu haben sich eine Sache von jener halbe und ganze Modem. לא הבנתי, von jener halber מה? Ja, halbe und ganze Meshumadim. כן. I don't think I said it right. halbe und ganze משומדים, כן. משומדים, באמס übergenommen mit der Lage von der Medina und ihr gewollt helfen. כן. אז מה ששטריגלר אומר שאותם משומדים רצו לעזור למדינת ישראל ולכן באו לביקור. משפט הבא. Ist אפשר recht gewesen, sie herauszuweisen die vollste Toleranz. אז אומר שטריגלר, טוב, אם הם באו ורצו לעזור למדינת ישראל, אז אולי זה היה בסדר שהראו להם את הסובלנות, הטולרנציה הכי גדולה. כן? Aber solche Menschen Toren nicht verlangen. Solche Menschen תמשיכי לקרוא. Toren nicht verlangen. Als man soll sie anerkennen, euch verfülle jeden Leut sehr Nationalität. כן, אומר שטריגלר,
יפה מאוד, הם רצו לעזור למדינת ישראל, המשומדים האלה, אובר זייטור נישט פרלנגן, אסור להם לדרוש שמדינת ישראל תכיר בהם כיהודים בלאום שלהם. Hagam ze gehören gor zu a Kirche. אף על פי שהם שייכים לכנסייה, שהם נוצרים. Do fordern ze schon das Unmögliche. פה, אם הם דורשים שיכירו בהם כיהודים, הם דורשים, זה fordern das Unmögliche, את הבלתי אפשרי. כן. עוד משפט. Schon noch alle sehr Hussen seien sie nicht wert, als unsere durch Blut gekauft Grenzen sollen sich auflesen für sehr Bequemlichkeit. אוקיי, אומר שטריגלר, עם כל הזכויות שלהם שבאו לארץ לבקר ולעזור, זה לא מצדיק שהקמת המדינה תכיר בהם כיהודים. אנחנו עדיין בפרק ד'? לא, אנחנו בפרק ה'. פרק ה'. עכשיו, מה שראינו עד עכשיו, אימי, ווורה, ודניאל, שטריגלר מביא כאן הרבה דוגמאות של משומדים שבאו למדינת ישראל או כאורחים ורצו לדרוש בהיותם נוצרים שיכירו אותם כיהודים. ועל זה שטריגלר אומר, זה לא מותר, אסור לעשות דבר כזה. הם רצו לעזור למדינה, יפה מאוד, אבל הם נשארו נוצרים, שייכים לכנסייה, והם לא מגיע להם שיכירו בהם כיהודים, לצורך, אני מוסיף, זכות השבות והחזרה למדינת ישראל. שטריגלר מעריך כאן בדוגמאות כדי להראות שהיו הרבה מאוד משומדים ששמו לחץ על מדינת ישראל להיות מוכרים כשייכים ללאום היהודי, ושטריגלר אומר, זה לא. וזה חשוב ששטריגלר אומר, זה לא, כי מיהו יהודי זוהי הבעיה של המאמר, ועל זה הוא יסביר בהמשך למה לא. כן. אמנם נשאר לנו עוד 6 דקות, אבל אנחנו נעצור כאן, וביום שני הבא ננסה לראות איך שטריגלר מסביר למה משומדים אסור להם להיות מוכרים כיהודים, חלק מהלאום היהודי במדינת ישראל. נעצור כאן. יש לי שאלה. כן, בבקשה. So Striegler, so far, it looks like he's talking about Europeans coming to Medinas Yisrael, Jews maybe and also non-Jews Americans. and Americans, but he's not so far talking about, Arabs
who are already there and their status. Is that right? What you are asking is that Strigler is not speaking about those who live in the state of Israel? Well, the Arabs. In other words, לא, אנחנו מדברים, הבעיה במאמר זה מיהו יהודי. ודאי שהערבס אין להם שום קשר ליהדות. Right, but he's talking about citizenship as well. So I guess... Right, but citizenship of Meshumodim, or of people who pertain to the Jewish people. He's not dealing yet now with Arabs. It's another question. Right, okay. כן. דניאל, ורה, יש שאלות? רק